שלום לכולם, ושוב אנחנו כאן בתוכנית נוספת של קבלה אונליין. אני שמח מאוד להודיע לכם שקיבלנו הרבה מאוד תגובות, הרבה מאוד מיילים, והייתי רוצה כבר בהתחלה להעיר את תשומת לב השואלים למספר דברים קטנים, אבל מאוד חשובים שעוזרים לי לעזור לכם. קודם כל, אני מבקש לא לשלוח יותר משאלה אחת במייל. יש כאלה ששולחים 10-15 שאלות, ואני לא אוכל להתייחס לכולם. יש מגבלת זמן גם לזה. במיילים שאתם שולחים, לא לשכוח לציין שם, תאריך לידה ושם אמא. המייל שמגיע אליי הוא חסוי. הוא לא מפורסם בשום מקום, גם כאן בתוכנית. אני משתדל לא לציין שמות אם אין צורך, אבל כדי שאני אעשה פתיחה מדויקת, אז הרבה פעמים אני צריך שם ותאריך לידה ושם אמא. לפעמים ששני בני הזוג אם מבקשים ממני שאני אעשה התאמה כלשהי. והדבר האחרון, אם החלפתם שם או עשיתם איזשהו שינוי ואתם שואלים על השינוי הזה, אז גם לציין אם מישהו המליץ לכם על השם הזה, או אתם בחרתם אותו, או כל דבר שתוסיפו, רק יכול לעזור לי בזמן שאני עושה פתיחה, כדי להגיע אל המיקוד המקסימלי בתשובה שלי, כדי שאני אוכל גם לתת תשובה כמה שיותר מפורטת לכל אחד מכם. אני נמצא בפרשת דרכים עם בעלי, חיה באי ודאות. לפני 3 חודשים אמו נפטרה, והוא חזר בתשובה. אך אין לי כוח לראות באם חל שינוי או לא, ואם זה אמיתי או לא. אני רוצה להתגרש, ומצד שני הוא אדם מקסים וטוב לב, אך את כל התסכולים הוא מוציא בבית בכעסים שלו. שואלת אותנו טובה, ואני צריך לציין מספר דברים. א', מניסיוני של שנים רבות בתחום הייעוץ, אם בן זוג חזר בתשובה, והוא באמת נכנס אל התשובה, ואת תחזרי איתו בתשובה, הבית יישאר שלם. אם לא, לצערי הרב זה יוביל לגירושים, כי מידיעתי גם בשלב מסוים, הרב יתחיל ללחוץ עליו, שילחץ עליך לחזור בתשובה, ושתשמרי שבת, ושלא תדליקי וכו' וכו'. ככה שאם את חושבת שאת רוצה לחזור בתשובה איתו ביחד, זה הזמן. אם לא, לצערי הרב, הזוגיות הזאת לא תוכל להתקיים, וזה יוביל לגירושים כמו שאת רואה ומרגישה. שלום יצחק, שמי רות. לפני כחודש הוספתי שם, ועכשיו שמי הוא רות איריס. הוספת השם באה בעקבות דיכאון מאוד קשה שעברתי. אני בת 28, רווקה, ושואלת מתי יבוא הזוגיות שלי, ובאם אזכה להיות תחת חופה וקידושים. אם תזכי או לא, זה ניבוי, וניבוי עתידות אנחנו לא אוהבים. אין סיבה שאת לא תזכי. בפתיחה שעשיתי לא אמר שאת לא תזכי להיות תחת חופה וקידושים, אז אני מניח שזה עניין של זמן, וכן תהי. השאלה עכשיו היא כזו, השם איריס הוא לא השם הכי טוב שיכול להתאים כתוספת לשם רות, כי זה שם שסוגר זוגיות. גם בפעמים הקודמות אני דיברתי על הנושא הזה, והסברתי שאותיות קודש, שתי אותיות קודש בשם לפעמים עושים בעיות בתחום של זוגיות. עכשיו, אם מישהו נתן לך את זה, על אחת כמה וכמה, זה לא טוב. וזה עוד יותר יעכב אותך. דבר שלישי, פעם ראשונה אני שומע שמישהו בדיכאון מוסיף שם והוא מצפה לזה שהדיכאון יעבור לו. לא, דיכאון זה בעיה בריאותית, זה בעיה נפשית. דיכאון צריך לגשת לפסיכולוג או לפסיכיאטר או לרופא המשפחה. השם לא ישנה את הדיכאון לשמחה, ממש לא. אז לפני שמחליפים שם או מתייחסים בכלל לשם, כמו שאמרתי, זה מאוד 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 כבד הנושא הזה. הולכים להתייעץ עם בעל מקצוע.
לא מיד ניגשים להחליף שם כדי לפתור בעיה. אותו דבר בזוגיות, אותו דבר בפרנסה, אותו דבר בכל מיני מקומות שאנשים חושבים שאם הם מחליפים את השם, אז הם מחליפים את המזל שלהם. זה לא בדיוק ככה, לפעמים אנחנו עושים עוד יותר גרוע. אז במקרה שלך, כמו שאמרתי, במידה ומישהו נתן לך את השם, להסיר אותו מיד, כי הוא ממש לא מתאים. אני, בהמשך התוכניות שלי, אסביר בצורה יותר מפורטת על נושא השמות והאותיות. אז כשזה יגיע, תביני מתוך הדברים שאני אסביר, מדוע המשחק בשם הוא אסור בדרך כלל. שלום יצחק, אני גרושה 15 שנה ולא מצליחה ליצור זוגיות. פניתי לרב מספר פעמים. הוא ביצע מספר פעולות שאינני יודעת מה הם. ולבסוף אמר לי, כי זה התיקון שלי על העוונות שעשיתי בגלגול הקודם. אוקיי, אז בואו נתחיל ככה. קודם כל, רב זה אדם כמוני וכמו כל אחד מכם שצופה בתוכנית כרגע. אף אחד קדוש לא מינה אותו, לא הקדוש ברוך הוא ולא אף אחד. להיות רב זה ללכת, לשבת בישיבה או בתלמוד תורה, ללמוד ולקבל הסמכה לרב. כמו שהולכים לומדים באוניברסיטה ומקבלים הסמכה לרפואה או להנדסה או לכל דבר אחר. זה לא מקנה לרב או לכל אחד אחר סמכות אלוהית. לא הקדוש ברוך הוא ממנה אותו. ממש לא. כשרבים באים אליי ואומרים לי, הרב אמר, או הייתי אצל רב גדול, אז אני מיד שואל, מה זה גדול? 2 מטר או 2.5 מטר? מה זה גדול? אנחנו עושים אותם גדולים. זאת אומרת שכשיש קבוצה של אנשים שהיא בוחרת במישהו שיהיה הרב שלהם, היא נותנת לו סמכות בעצם להנחות אותנו, או את הקבוצה, מבחינה הלכתית. כשיש לנו סוגיות בתורה או אי הבנות, או אנחנו לא יודעים מה לעשות מבחינת המצוות, אז אפשר להתייעץ איתו. אבל הוא לא מקשר אותנו אל אלוהים. אנחנו מקושרים אל אלוהים באופן ישיר. בגלל זה אני גם נגד ללכת לקברים של כל מיני כאלה ואחרים ולהשתטח עליהם. כי כתוב בתורה, ולא תדרשו במתים. אסור ללכת למתים לבקש מהם. אבל זה נושא שעליו אני אדבר בהרחבה יותר בפרק אחר של התוכנית שלנו. אני רוצה להדגיש ולחזור ולהדגיש שרב הוא בדיוק כמונו, בדיוק אותו דבר. לדעתי, כאדם חרדי לשעבר, לקבל ברכה מילד תמים וטהור, לפני שהתחיל לעשות העוונות, היא ברכה טובה יותר מאשר לקבל ברכה מרב. כי כמו שאתם יודעים, עם כל הכבוד לרבנים, גם בית סוהר מלא ברבנים. אז לא תמיד אנחנו יודעים מי הם. אז כשאנחנו פונים לרב, אנחנו צריכים להבין שהוא בן אדם כמו כולם. יש לו את היצרים כמו כולם. ולא אלוהים בחר בו. הוא קיבל תעודה מהרבנות, זה הכל. אז כשכאן אומר הרב לאותה אחת שהוא ניסה לעשות כמה פעולות ולא הצליח, שזה תיקון מהעוונות שהיא עשתה בגלגול הקודם, אז איפה כאן הגיהנום? הרי אם היא עשתה עוונות בגלגול הקודם, היא הייתה אמורה ללכת לגיהנום. ככה אומרים לנו. אם אנחנו לא נשמור ולא נעשה ולא נקיים, דיננו בגיהנום, נכון? אז אם דיננו בגיהנום, אז איך יכול להיות שהיא באה לכאן והיא ממשיכה לתקן עוד דברים? בן אדם מגיע טהור לעולם. ואם חטא בגלגול הקודם שלו, הרי הוא יקבל את עונשו שמה, לא כאן. ועוד דבר, לידיעה כללית, הגיהנום לא מוזכר בתורה בשום מקום. גן העדן מוזכר. גורשנו מגן העדן. לא כתוב בשום מקום שאנחנו חוזרים לשם. גיהנום לא מצוין בכלל בתורה. הגיהנום בכלל הופיע כמקום שנענשים בו בתקופת בית שני. כאשר באו אל חכמינו ושאלו אותם, הכיצד זה רשע וטוב לו וצדיק ורע לו? הרי הצדיקים מקיימים את מצוות השם. איך יכול להיות שרע להם? והרשעים לא מקיימים את המצוות ועושים עבירות וחטאים, וטוב להם.
אז לא הייתה ברירה, והיו צריכים להמציא משהו כדי שהמאמינים יישארו. כי אם לא, אז הם היו הופכים לרשעים גם. ואז אמרו להם, אוקיי, העולם הבא, בגלגול, או מי שעושה חטאים ועוונות, מקבל את עונשו בגיהנום. אז קודם כל, כמו שאני אומר, אין דבר כזה בתורה שמצוין שמישהו שעשה חטאים כאן נענש בגיהנום. נהפוך הוא. התורה כולה, אם בן אדם יישב ויקרא אותה ויראה שאלוהים מצווה אותנו לעשות כאן את המצוות, כי כאן נקבל את שכרנו, את המטר בזמן, את העשב בשדה למקנה. מה שנעשה כאן, נקבל כאן את העונש או את השכר. לא מצוין בשום מקום העולם הבא. ככה שאם הרב הזה אומר לה שזה תיקון של הגלגול הקודם שלה, זה המצאה. זה מראה שהרב הזה לא מבין הרבה, או לא הספיק לקרוא מספיק, כדי להגיע לפרק הזה ולראות שאין כזה דבר. או שהוא ביטל את הגיהנום ואין יותר גיהנום. זהו. אם אני אעשה כאן חטאים בגלגול הבא, אני אשלם על זה. אז אוקיי, כשבן אדם לא יודע למצוא תשובה, או לא יודע, או אין לו את היכולת לעזור, או הוא לא מבין את הדרך, לפעמים מוטב להגיד, תשמעי, אני לא יודע איך לעזור לך. אבל לא לנסות להגיד, תחליפו שם, זה יעזור, זה בא מהגלגול הקודם, זה יעבור לגלגול הבא. לא, אין דבר כזה. ואני תלמיד ישיבה כמובן, אז אני גם מכיר את ההלכות והדינים, וכל מה שאני אומר שכתוב, אפשר לבדוק ולוודא שזה נכון. התאלמנתי ב-2004, שנה לא ראיתי נפש חיה מבחינת זוגיות. אבלות מלאה. קיבלה על עצמה את כל האבלות במשך שנה מלאה, שזה אומר באמת אבלות אמיתית. שנה וחצי לאחר שנפטר בעלי, הכרתי בחור רווק, חוזר בתשובה. גם אני כעת בעקבותיו. עסקי למצוות. יפה. ואנחנו ביחד. אבל הוא צעיר ממני. מה עושים? יש לי כאן את שאר הפרטים כמובן, וכשאני עושה פתיחה אני בודק את כל הפרטים מסביב. אז קודם כל תמשיכי להתחזק. זה רק יכול לעשות טוב. שנית, בבדיקה שעשיתי לעומק לא יצא מזה כלום. לצערי הרב, גם כי הוא צעיר ממך בהרבה שנים, וגם כי אתם הרבה שנים יחד, ואם זה עדיין לא יתממש, אז כמו שאת אולי התחלת ללמוד, אני לא יודע עד באיזה רמת חיזוק בתורה את נמצאת, אבל בשלב מסוים גם צריכים להגיע לחופה וקידושים. לא מושכים מערכת זוגית ברמה כזאת, אדם דתי בכל אופן, לא מושך ברמה כזאת של שנים. אני חושב שאחת הבעיות כאן זה שהוא גם מאוד צעיר ואולי לוחצים אותו הסביבה לא להגיע איתך לחופה וקידושים כי הוא צעיר ממך מאוד ואת אלמנה, או שהוא לא יכול להיפרד ממך, אז בגלל זה הוא נשאר איתך, אבל מצד שני הוא גם לא מממש את זה. אני חושב שזה לא יצא לפועל ואת מאבדת את זמנך. תמשיכי במצוותך, אם את מרגישה טוב בהתחזקות בתורה, אז תזכה למצוות, אבל אל תצפי שמזה, מהמערכת הזאת, יצא משהו. וחבל לך לאבד את זמנך. שאלה נוספת. אני גרה 20 שנה בארצות הברית. אני צריך לציין גם שהרבה מאוד אנשים מחו"ל יוצרים איתנו קשר. אז זה אפשרי, זה לא רק האנשים בארץ. לכולם אני שמח לעזור. אני גרה 20 שנה בארצות הברית, גרושה 10 שנים מבעל אמריקאי. אני מניח שהוא לא יהודי כי זה לא צוין כאן באופן ברור. לא מצליחה בנושא זוגיות. היא שואלת אם יש סיכויים שהיא תנסה פעם נוספת. אז ככה, בפתיחה שעשיתי, יצא שאת ניהלת כנראה רומן או מערכת יחסים עם גבר נשוי, או עם מישהו תפוס,
דבר שיוצר אצלך עכבה. זה א'. ב', יש לך דברים פסולים בביתך, זה כבר דיברתי בפרקים הקודמים, מה זה דברים פסולים, כמו ספרי תהילים, תמונות של רבנים, כל מיני דברים כאלה, שהם פסולים, שזה גם עוזר, מה שנקרא, לחסימה הזאת, להישאר מקובעת אלך. ואני הבנתי גם שמישהו אמר לך שהגבר שהיית איתו הוא מיועד לך. אני לא יודע על סמך מה נאמר הדבר, אבל אף אחד מאיתנו לא יודע מי מיועד למי. יש סיפור בחסידות שאומר שרק אחרי 40 שנה ביחד, אפשר להגיד על הזוג שנמצאים יחד 40 שנה, שהם זוג משמיים. אבל אין כזה דבר זוג משמיים או דברים כאלה. אין. זה זוגיות שאני מכיר גם אנשים לצערי שגם אחרי 40 שנה נפרדו. במקרה שלך, לדעתי, יש מקום לעשות בדיקה יותר מעמיקה. אם הנישואים שלכם היו גם בצורה הלכתית, אז תבדקי שגם יש גירושים כאלה, ובמידה ולא, אז יש מקום לעשות את זה כדי לפתוח את הדלת שלך. קיבלתי שאלה מאחד הגולשים, והוא שאל אותי, יצחק, איך זה שאתה פותח בזוהר ואין לך כיפה על הראש? אז כמו שאמרתי מספר פעמים, אני אציין פעם נוספת, אני תלמיד ישיבה, אני בא ממשפחה חרדית, והפתעה, בשום מקום בתורה לא כתוב שגבר צריך כיסוי ראש. זה א', ב', כיפה זה מנהג אשכנזי, זה לא מנהג ספרדי. ככה שאם אנחנו נלך קצת אחורה להיסטוריה, אנחנו נראה ונבין שפעם היה חלוקה של דתות ומוצאים וכולי על פי הכובע באירופה. הצוענים היה להם כובע עם שפיץ, והצילים היה להם צילינדרים. כל אחד היה לו כובע, ועל פי הכובע ידעו בדיוק מאיזה מוצא הוא. היהודים היו צריכים לשים כיפה על הראש, וזה ככה ידעו שהם היהודים. גם לאפיפיור יש כיפה, וזה לא אומר שהוא יהודי. המנהג הזה רווח באירופה, והגיע גם לארץ, ובכלל קיבל מה שנקרא תפוצה עולמית ביהדות, אבל כמו שאני אומר, לא כתוב בתורה, ואין מצווה כזאת של חבישת כיפה. בצפון אפריקה לדוגמה, תימן, עיראק, מרוקו, כל המקומות האלה לא היו כיפות, היו תרבושים, אבל גם לערבים היה תרבושים. אין חובה בחבישת כיפה. כשבאים אליי חרדים לפתיחה, אף פעם חרדי לא שאל אותי למה אין לך כיפה. חילונים לעומת זה כן שאלו, כי החילונים חושבים שכן צריך כיפה. אז ובכן, אין צורך, זה מנהג בלבד, וכמו שאמרתי, זה גם מנהג אשכנזי, לא מנהג ספרדי, אבל המנהג הפך להיות קבע. וגם אני, כשאני הולך לבית הכנסת, אני שם כיפה כי אני מכבד את השאר, למרות שאין צורך בזה. לעומת זה, אישה כן חייבת בכיסוי ראש, שמא מחלפות שערה לא יסיח דעתו של הגבר מן התפילה. אז אישה מחייבים אותה בכיסוי ראש, בגלל זה גם מחמירים החרדים, האשכנזים, עד כדי גילוח השיער הראש וחבישת פאה, כדי שחלילה וחס לא יראו את שיער האמיתי. ניגש לשאלה הבאה. הייתי בזוגיות כמעט 2 נפרדנו, אך אני לא מצליחה להמשיך הלאה, מרגישה שהנשמה שלי מחוברת אליו, רציתי לדעת למה. תודה. אוקיי, זה שואלת לינה. תשובה של פתיחה, קודם כל ולפני הכל, קיבלת טבעת ממנו. את הטבעת הזאת אני מבקש או למכור או להוציא ממך, כי הטבעת הזאת קושרת אותך אליו. זה א'. ב', אף פעם את לא מוצאת זוגיות טובה. תמיד את נתפסת בדברים שהם ברירת מחדל, ואת נשארת בהם עוד ועוד ועוד ועוד, ואת צולחת ומוותרת, ואין דבר, ועוד קצת, וכו' וכו', ובסוף זה נגמר.
ולכן שום מערכת זוגית שלך לא נתפסת. כי את לא החלטית בדברים שלך. את נותנת לבן זוג שלך להוביל אותך. אין לך את העמדה שלך. זה יוצא מתוך הבדיקה הנומרולוגית שלך, ואת נושא הנומרולוגיה אני אסביר בצורה מאוד מפורטת בתוכנית הבאה אולי. ככה שמהבחינה הזאת, לדעתי, אם תהיי החלטית ותוציא את הדברים שקיבלת במתנה ממנו, אני חושב שתשתחררי ממנו, והזוגיות הבאה, לפני שתתחילי אותה ותיכנסי אליה ממש לעומק, כדאי שתכתבי לי בפורום את השם, תאריך לידה של בן הזוג שאת מייעדת לראות בו חבר שלך או בן זוג שלך, ואני אבדוק ותקבלי תשובה עד כמה הוא מתאים לך ומה כדאי במקרה הזה לדעת עליו לפני שאת נכנסת למערכת זוגית, כדי שלא פעם נוספת תיחשלי בה ועוד הפעם תאבדי את זמנך. את גם לא צעירה, אז אני מציין כדי שגם תדעי. שאלה נוספת, אני גרושה 14 שנה ורוצה לדעת למה אין לי זוגיות. אז אני אגיד לך למה. לפי הפתיחה שעשיתי, הגירושים שלך נבעו מבגידה, והחסימה שלך נובעת מאישה שנכנסה לחייכם והיא גרמה לפרידה הזאת, ואותה אישה בעצם סגרה אותך כדי שהזוגיות שלך עם הבעל תסתיים מהר, ואכן זה יסתיים מהר, ונשארת עם הסגירה הזאת. אז אני מציע שתפני למישהו שיודע להתיר כאלה דברים. כדאי מאוד, כי כל זמן שהעכבה הזאת נמצאת עליך, אז תהיה לך בעיה ליצור מערכת זוגית. אבל לידיעתך, אותה אישה שנכנסה לחייכם וגרמה לפרידה, היא זו שגרמה גם לסגירה שלך, ולכן כדאי שתעשי את זה כמה שיותר מהר. ובכן, הייתי רוצה טיפה לגעת בנושא הזה שנקרא חסימות במערכת זוגית. רוב השאלות שאני מקבל, מעל 50%, הם נושא הזוגיות. אני צריך לציין דבר מאוד חשוב. חסימות ועכבות בנושא הזוגיות נגרמות מהמון המון המון סיבות סביבנו, שחלקם אנחנו מודעים אליהם וחלקם לא. חלק שאנחנו מודעים אליו זה העין הרע, זה הקנאה, זה חוזק שמקרינה אישה. הרבה פעמים מגיעות אליי נשים מאוד יפות, מאוד דומיננטיות, שבעצם כל בן זוג שהם יוצרים קשר איתו פשוט מפחד, כי אנחנו יש לנו מנטליות כזאת של האישה צריכה להיות אישה או שווה אבל לא מעל, כי אנחנו גרים במזרח התיכון, וזה סוג של מנטליות כזאת. ואישה חזקה הרבה מאוד פעמים מפחידה את הבן זוג שנמצא לידה. הרבה פעמים אנחנו יוצרים לעצמנו חסימות על ידי כך שאנחנו מנסים לקשור מישהו אלינו, ואז זה לא מצליח ואנחנו נשארים קשורים. כשאנחנו פונים לבעלי מקצוע שלא ממש עושים מלאכתם נאמנה, גם זה יוצר אצלנו חסימה או קשירה או עכבה. כשאנחנו מקבלים מתנות כמו טבעות, שרשראות, צמידים, כל דבר שיש בו מה שנקרא מן הסגירה והנעילה. יש בדברים האלה, במתנות האלה, הרבה מאוד פעמים גם את אלמנט הקשירה. לא סתם אנחנו שמים טבעת בחתונה, כי אנחנו קושרים בעצם את בן הזוג. זה סוג של סימבול, זה סימן כזה שאנחנו מסכימים עליו כולנו, שקשירה זה משהו שהוא עגול. אז אם קיבלנו מתנות כאלה ממישהו ואנחנו ממשיכים הלאה והוא כבר איננו בחיים שלנו ויש לנו קשיים להיכנס למערכות חדשות, יש סיכוי, זה לא בוודאות, אבל יש סיכוי שיש לאלמנטים האלה או למתנות האלה שקיבלנו השפעה, וההשפעה הזאת היא לא לטובה בדרך כלל.
זה גם תלוי איך יסתיים הקשר, ואם הוא יסתיים בכי רע, אז על אחת כמה וכמה. אם קיבלנו מתנות ואנחנו משאירים אותן בחזקתנו, אנחנו עלולים לגרום לעכבה. אם, לדוגמה, אנחנו חוטאים ביציאה עם גבר נשוי, מערכת רומנטית, גם זה יוצר עכבה. יש הרבה אנשים שמתחילים כזה רומן עם גבר נשוי, וזה נמשך שנים רבות. אם לא יוצאים מזה, זה אחר כך עוצר וחוסם, ויש בעיה ליצור זוגיות נורמלית אחר כך ולהביא ילדים וכו' וכו'. יש כאלה שטוענים שמי שעושה הפלה, גם זה יכול לגרום לחסימה. אני אומר, יש כאלה שטוענים, אני אישית לא טוען את זה, אבל בקבלה יש את הסממנים האלה, ולכן אני גם את זה אומר. אלה פחות או יותר הדברים, אפשר למצוא עוד הרבה סיבות והרבה הסברים באתר אצלי, אתר בית הרוחות, עוד הרבה סימנים והסברים בנושא של חסימה, אבל זה מה שנקרא על רגל אחד. אני אגש לשאלה הבאה. האם יש לי סיכוי לזוגיות? חשה מחסום כלשהו? אז קודם כל, שואלת אותנו את השאלה הזאת רחל. אז קודם כל, סיכוי לזוגיות, לכולם יש, תמיד, כל הזמן. אין כזה דבר שאין לך סיכוי לזוגיות. לא קיים כזה דבר. כל הזמן שיש זכרים בעולמנו, יש סיכוי לזוגיות. המחסום שאת מרגישה שיש עליך, הוא אכן כן קיים. וזה בעצם מה שגורם לך לרצות מישהו שלא רוצה בך, או לדחות מישהו שרוצה בך. ואת נמצאת במין מצב של קונפליקט כזה של אף אחד לא רוצה אותי. זה לא נכון. כן יש מצב להסיר את המחסום הזה ממך, כדי שתוכלי כן ליצור זוגיות. אני הייתי מציע לך לעשות משהו מאוד פשוט. לצאת עם מישהו גם אם הוא לא נראה לך. רק כדי לשבור את הנושא הזה של החסימה. גם אם הוא לא נראה לך, את קודם כל לא מתחייבת, את לא הולכת להתחתן, לא מחר ולא מחרתיים. לצאת חודש ימים גם עם מישהו שאת לא רוצה. מה שאנחנו נקרא בכוח, תדחפי את עצמך החוצה. יש סיכוי סביר שזה ישבור את החסימה הזאת. גם הביטחון העצמי יעלה קצת, כי כשאנחנו הרבה זמן בלי זוגיות, אז הביטחון העצמי יורד. ואני מניח שברגע שתעשי את הפעולה הזאת, את גם תמצאי מישהו שיהיה מתאים יותר, ואז תגידי לבחורצ'יק תודה רבה, היה נעים, לא מתאים. אבל תחפי את עצמך, יכול להיות אולי אפילו שפתאום תתאהבי. גם זה יכול לקרות. אבל חסימה, יש לך חסימה שבאה מתוכך. זה לא משהו שעשו לך, זה לא משהו שקשרו אותך או נעלו אותך, או מה. זה דבר שבא מתוכך. לדעתי, זה שהיית הרבה זמן לבד, זה חלק עיקרי בחסימה שלך. שאלה נוספת, שלום, אני בת 30, מעולם לא היה לי זוגיות, רציתי לדעת אם משהו שגורם לי למצוא זוגיות, אם משהו שיגרום לי למצוא זוגיות, ולמה אף אחד לא רוצה אותי. אני מניח שכן רוצים אותך, או אלה שרוצים אותך, את לא רוצה אותם, אז נוצר מצב כזה שאת מרגישה שאף אחד לא רוצה אותך. אז אסתר, כן, יש לך את כנראה נמצאת בזוגיות שהייתי קורא לזה ידידות עם מישהו, שזה מה שעוצר אותך בעצם. וכשיש לך ידיד קרוב, אז הנושא של הזוגיות פחות מלחיץ, ואז את מרגישה שכאילו אין לך זוגיות. אבל זה לא נכון, אני חושב שברגע שאת תהיי ממש לבד, בלי ידיד קרוב, אז את גם תמצאי את הנושא, את הבן זוג שלך המתאים, ובאמת גם תוכלי לפתח קשר נורמלי, אולי אפילו שיוביל חופה וקידושים. אבל לנתק את הקשר עם הידיד הקרוב הזה, כי הוא לא עושה טוב. ושאלה נוספת,
הכיצד כל כך הרבה דברים מתערערים כאחד, דווקא לפני חתונת בני הבכור. במקום להעניק לו, נופלים לי דברים משמיים, כל כך הרבה חובות, טירוף. אז בבדיקה שערכתי עבורך, איריס, כנראה שדיברת הרבה והיללת ושיבחת ואת באמת מתוך מקום טוב ומקום נקי, אבל דווקא בך עין רע, ומה שנקרא הברכה בכסף נעלמה. אני חושב שיש מקום כאן להיזהר עם הנושאים האלה. אני מאמין שאם תטפלי בנושא העין הרע על ידי אפילו קמע אישית קטנה, משהו כזה, לא צריך יותר מזה. בחזקתך, בארנק, זה כתוב על קלף, על שמך, תאריך לידתך ושם אמך. לדעתי, דבר כזה יסיר את העין וחזרה יחזיר אותך למקום שבו התחלת לדבר על נושא החתונה וכל הדברים האלה, וכן יהיה באפשרותך לתת לבנך ושיהיה במזל טוב. עד כאן להפעם. בתוכנית הבאה אנחנו נדבר על נושא הנומרולוגיה, ואני אסביר בדיוק מה זה נומרולוגיה ועד כמה היא מוגבלת. אני מניח שתופתעו אפילו. תודה. המשיכו לשלוח את שאלותיכם. להתראות.